ערב טוב אשדוד, ערב טוב למשפחת אדרי, ערב טוב לאבא, שמעון השם יברך אתכם, שמאבא כזה יוצאים בנים כאלה, והבן שלא נמצא כאן, שנתרם למען לעזור לארגון, לקיים את השיעורי תורה, ותרם מכל ליבו ונשמתו חמש שיעורים, וזה אחד, והשיעור הראשון בעצם מתוך החמישה, שהוא יבחר איפה הם יהיו. אז קודם כל זו התרגשות גדולה שיש יהודים כאלה בעם ישראל. לא חסר יהודים טובים בעם ישראל, אמנם בודדים, כמו שאומרת הגמרא, הגויים ככוכבים וכמחול. הגויים הם לא כוכבים, אבל הכמות שלהם זה כמו הכוכבים והחולות. והעם היהודי כיהלומים במדברים. לך תמצא יהלום במדבר. אבל יש. יש. ברוך השם, זכר רבי אברהם, שהוא וכל משפחת אדרי פה מהיהלומים שיש בעם ישראל. ואני ככה אמרתי שיעור ראשון, שהוא כל כך רצה שהוא יתקיים ועשה הכל שהוא יתקיים, אז בתור אחד שעשה שהשיעור יתקיים, צריך לדבר על למה הוא כל כך אוהב את השיעורים שלנו. ומתוך שהוא אוהב את השיעורים שלנו, רציתי לדרוש משהו שאני מדבר עליו בשיעורים שלנו, במיוחד, במיוחד, במיוחד בדור הזה. במיוחד, במיוחד, במיוחד בזמן הזה. ומה זה הזמן הזה? לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. יש הרבה אנשים עם כיפה שעושים הרבה פדיחות. יש הרבה הרבה אנשים שגורמים לי ולך להיגאל מהכיפה ואיך שהוא נראה. לא עלינו, לא עלינו, יש הרבה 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 חילול השם. והרבה תורי אנשים לפעמים נראים לך דתיים, נראים לך חרדים. אבל השם ירחם מה הם עוברים, מה הם עושים, מה הם מדברים, מה הם רואים, שומעים, ואיך הם מתנהגים. ולכן באתי שיעור ראשון שהבן, האח, ככה, רציתי את השיעור הזה להקדיש לו. מה חשוב בחיים? וככה אומרת הגמרא. ואנחנו קוראים את זה בסדיחות. אנחנו שרים את זה בכל רם, ומה אנחנו אומרים? בן אדם, מה לך נרדם? קום. בתחנונים. אומרים רבותינו, מה, אני פה לא מבין משהו. מה זה בן אדם מה לך נרדם? קום. אומר הרב הקדוש צדוק, זה לא רק השם שלו, הרב צדוק הכהן. זה הצדיק עליו את השם שלו. אתה יודע, יש אנשים קוראים להם יעקב, עושים שטויות. ויש כאלה קוראים להם יעקב, ברוך השם מצדיקים את השם שלהם יעקב. זה הקודש קודשים, הרב צדוק הכהן, הצדיק את השם שלו עליו, והוא אומר, בן אדם עליך נרדם, קום. אומר, אם אתה בן אדם, למה אתה נרדם? אחד כמוך אסור שישן. למה בשבועות יש מצווה לא לישון? אמת? שבועות אנחנו לא ישנים, למה? מה קיבלנו בשבועות? אם יש לך תורה, אומר רבי צדוק הכהן, אל תישן. אם יש בך תורה אמיתית, יעני שאתה יכול לעשות לי קידוש השם, אתה מתהלך ברחוב, כולם רואים, איזה בן תורה יפה. לא יפה ממראה. מה זה יפה? איך אומרת הגמרא? אישה יפה והתנהגות רעה, מכוער לה. אבל אישה, לא משנה איך היא נראית, והתנהגותה יפה, נאה לה. ומה נעים פסיעותייך? זה לא איך שהיא הולכת על הז'ונגלרה, לא. זה איך היא מתהלכת איך היא מתהלכת בעולם, אומרים, פשיעי, איזה התנהגות יפה לה. איזה נעים, איזה נאה דיבורה. איזה נעים פסיעותיה. אומר רבי צדוק הכהן, בן אדם, מה לך נרדם? קום! חבל שאתה נרדם. אחד כמוך, אל תישן, אומר. אל תישן, למה? אם אתה תלך לסופרמרקט, רק מאיך שתתנהג בקופה יחזרו בתשובה. רק החיוך שלך? עם כיפה וזקן, וציצית בחוץ, החיוך שלך עזרה לסקנה, יראו את זה? יגיד, וואלה, תראה מה זה, בני תורה, זה לא מאה שערים. זה לא אלה השורפים דגלים, שורפים בובות של חיילים. ככה צריך להיות בן תורה. אם ככה בני תורה, גם אני רוצה את הבן שלי ככה. אומר רבי צדוק הכהן, בן אדם, קום, קום. למה אתה נרדם? אם היית אכזר, אם היית לא טוב, אם היית, אתה יודע, לא מייצג אותי בכבוד, תישן ממי, תישן, זה שום דבר, מותק אתה חולמת, תישן, תישן, אל תקום.
אבל אם אתה עושה לי שם טוב בעולם, אם אתה, לפני הכל, אתה בן אדם, בן אדם, מה לך נרדם? קום. אומר הקדוש ברוך הוא, ואין הקדוש ברוך הוא, אין כיסופים לקדוש ברוך הוא, מלבד שבניו מקדשים את שמו. ואיך יקדש בן את אביו? איך בן מקדש את אביו שלו? איך? אתה עכשיו בא לתחנת משטרה, הבן שלך עצור. עצור הבן שלך. במה הוא עצור? הייתה פריצה ברחוב פלוני אלמוני, הנה המצלמות, תראה אותו נכנס. אתה מתבייש בו? אתה מתבייש בו, אבא? אתה מתבייש בו. אתה מתבייש בו, אח של, איך קוראים לך? נתנאל. נתנאל, ואתה? ישראל. ישראל? שבתאי. שבתאי, הכל שמות של קדושים, כפרה עליך. נתנאל, כפרה עליך, אבא בא לבית מעצר, רואה את הבן שלו עצור, מתבייש בו? ישראל, מתבייש בו? מתבייש בו. אבל עכשיו, אבא בא, הבן שלו עכשיו קיבל צלש, פירק שבע ראשים של ערבים. ימח שימם, נסכן הילד הזה היום קיבל אבן בראש, השם ינקום דמו, השם ינקום דמו, איזה כואב לשמוע עוד ילד, עוד ילד, עוד ילד. אבא מגיע עכשיו, אבא מגיע עכשיו, הביתה אחרי הלוויה, אין לו ילד, ילד יחיד שלו, אין לו ילד. איזה כואב הלב, איך אפשר לא לאהוב את החיילים האלה? אני אומר, אני הייתי חייל. איך אפשר לא לאהוב את החיילים האלה? איך אפשר לא להצדיע להם? איך אפשר לא לקום למענם? איך אפשר לזלזל בהם, לשרוף בובות שלהם, להרביט, לירוק עליהם? איך זה לא יהודים? אני אומר לכם, יש לו פאות, שמלה, זקן, יש לו חצאית של זר. זה לא יהודי, זה לא יהודי. איך אפשר לא... סכן, ילד, יחיד להורים שלו. איזה דברים אבא שלו כתב היום, אני בכיתי שקראתי. אומר, אני מודה לקדוש ברוך הוא. אני לא, אני אין לי כלום להגיד לקדוש ברוך הוא, שום דבר רע אומר, אבא שלו כתב, אני לא אומר כלום על הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על 21 שנה שנתן לי את המתנה הזו, הוא כנראה רצה אותה בחזרה לידו. מה אנשים עוברים? אומר הקדוש ברוך הוא, ואין, אני, איך אני, איך אני רוצה כיסופין, איך אני, יש לי הנאה, שעשועים, שעשועים, מילד שעושה כבוד לילדים שלי. איך אני גאה בבן שלי, איך אני גאה בו. אתה עכשיו בא הבן שלך עכשיו פירק מחבל, לפני שעשה פיגוע. הבן שלך קיבל צלש, אתה גאה בו? אתה גאה בו. למה, מה הוא עשה? יציל אנשים. תנהג יפה, תנהג כמו שצריך. קיים את ההלכה. הציל אחרים, אתה גאה בו. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני ככה בבניי. במה? שמכבדים ואוהבים זה את זה. אני גאה בהם. ככתוב, בתנא דבי אליהו, מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממך? בניי, תהיו מכבדים זה את זה ואוהבים זה את זה. תעשו כבוד אחד לשני. תראה איזה יפה נתנאל. איפה אני ואיפה היופי שלו? אם עכשיו היו מצלמים אותו במצלמה נוספת בבית כנסת, היו אומרים, חלס, עזוב את הרב, זה לא פוקוס. ישראל, תן על הפוקוס. תראה את שבתא איזה חיוך, תן חיוך על הסבא איזה פוקוס. תראה שימון איך יושב משולב כפר, איזה נחת רוח. תן, תעשה על הפוקוס. אומר הקדוש ברוך הוא, זה יותר יפה ממך, וזה שונה ממך, אבל תכבד אותו. כולכם, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. אז מה, אז נשנא אחד את השני, כי אתה לבוש יפה ואני פחות, אתה חושב אחרת ואני נשנא אחד את השני, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא מבניהם. נכון, 70 פנים לתורה, כל אחד מפרש אחרת, מקרב אחרת, מדבר אחרת, מבין אחרת, מתרגם את זה אחרת, נכון. אל תשנא אותו בגלל שהוא שונה ממך. אתה מחייר את התורה. יש אחד רק מקרב, יש אחד מדבר רק על אמונה וביטחון, יש אחד מדבר על זה, יש אחד מדבר בתוכך, יש... כל אחד שונה, הנפש שלנו שונה. יש אחד כל דבר בוכה, כל דבר בוכה. יש אחד בחיים לא בכה. אבא שלי שיהיה בריא, עוד מעט בן 60. השם ייתן לו 120 לכולם פה, אמן. בחיים אבא שלי לא בכה. פעם אחת שקבר את ההורים שלו, בפטירה של אבא שלו, הזיל דימה ראשונה בחיים.
הסתכלנו עליו, מזה שהוא ראה שרואים אותו בוכה, הוא נעצר מדמעות. אמא שהיא לקחה אותו, הצידה אמרו לו, תקשיב, אתה רוצה לקבל התקף לב, תבכה, מספיק, חלס. אל תחזיק בפנים, תבכה. עברו 3 שנים בדיוק, 3 שנים, סבתא שלי נפטרה. פרץ ובכי, אמא שלי אמרה לו, תשחרר, שחרר, תבכה. יש יותר חזקים, יש יותר חלשים. אז מה, אז אם אבא שלא בוכה, אני אגיד שהוא רע? ואם זה כל היום בוכה, אני אגיד שהוא בכיין? אומרת הגמרא, אומרת תנא דבליהו, ככה גם בני אדם, שונים הם. כבדו אחד את השני. תעשו כבוד אחד לשני. ואומרת הגמרא, כשם שאביו מתגאה בבנו, כך רוצה הקדוש ברוך הוא להיות גאה בבניו. איך אני רוצה להיות גאה בכם, אומר השם? במה אני אתגאה בכם? זה שאתה מניח תפילין, אני גאה בך. אבל זה אתה מניח בבית כנסת. זה שאתה עכשיו עושה בר מצווה, אני גאה בך שאתה עושה בר מצווה. אבל זה אתה עושה בכותל, באירוע שם. אתה עושה, מזמין את החבר'ה שלך הקרובים, שוטר, רוקט, חלס, הלכת הביתה. איך? מה, זה לך עשית. ולא ישים אדם למענו, אלא למען קונו. אתה עושה למענך, אתה עושה עכשיו. אז אתה מולדת? אני שמח שהגעת לגיל 50. אני שמח. אבל אתה חגגת למענך, לא למעני. אומר, ובמה ישמח קונו? בשעושה שם טוב למענו. תעשה לי שם טוב. במה? בזה שאתה הולך ברחוב, שאתה לא הולך לישון. שאתה הולך ברחוב, אתה לא נרדם. אתה לא עושה שטויות, אתה מקדש את השם שלי. אתה הולך בחוץ, אתה רואה אישה צריכה עזרה, אה? אתה עוזר לה. אתה רואה זקן שיש לו כבר, איך אומרת הגמרא? אה? אדם שהיה לו 2 רגליים נהיה עם 3. מה? יש לו מקל שלישית. מקל שלישית. מה אתה עושה? אה? סחוב מקלו! אה? עושים רגליך בשבילו. קח את המקל שלו, תחזיק את המקל שלו שלא כבד, ותן לו יד, כתף, תוליך אותו. שמעון, בחיית שמעון, אתה רואה בחור כזה עכשיו, דתי, חוזר בתשובה, שחור לבן, לא משנה, אבל הוא מייצג את הקדוש ברוך הוא. אתה רואה אותו ככה, מה אתה אומר? איזה יפה הדת שלנו, אה? אמת? אמת? ואם היית רואה אחד שזקן מבקש עזרה, עושה ככה, ואומר לו, אני לא יכול, אני ממהר, אני ממהר. מה אתה אומר? חייב דת כזו, מי צריך? עדיף יהיה הודי. אה, יעשה יוגה. איזה דת כזו, נכון? אומר ויותר מאשר תדבר, ופתחון פה יהיה לך. יותר מאשר תדבר ותפתח את הפה ותנסה לשכנע אנשים, בוא תניח תפילין, בוא. דרך ארץ טובה לך. הדרך ארץ יותר טובה. שתמיד נהג יפה. שתמיד נהג כמו בן אדם. ובני אדם נמשכים אחר מעשה. אחרי שעשת מעשה כזה, בא לך אדם לך, שמתוק אתה, אני כל כך גאה בך מותק. אני בן 60, הרבה זמן לא ראיתי איך בחור צעיר מתנהג ככה לזקנים. והדרת פני זקן. אומרת הגמרא, דע לך, הבן אדם הזה יגרר אחריך. אם תגיד לו, אבא, זה הכל לימד אותי הרב שלי. כך אמר לי להתנהג, אמר לי לעזוב, לזרוק הכל למען הזקנים. מי זה הרב שלך? פלוני אלמוני. הוא מדבר הרבה על זה? כל יום בשעה 8:30-9. איפה הכתובת? רחוב הראשונים 42, אשדוד. שמעון, הוא היה פה היום אם היה כזה דבר. למה? כי בני אדם נשארים אחרי מעשה. איזה מעשה? מעשה שכזה. ולכן אומרת הגמרא, אומר רבי צדוק, שמברכים על השתייה לרפואה. מה שאכלנו יהיה לסובה. ומה ששתינו יהיה לרפואה. שאדם מתנהג יפה, זה לרפואה. למה? התנהגות, התנהגות מה זה? מה זה התנהגות יפה? איפה היא כתובה לך להתנהג יפה? בתורה. תורה נמשלת למה? למים. מה אנחנו מברכים? מה ששתינו יהיה לרפואה. שאין רפואה גדולה יותר מאדם שמתנהג עם מידות טובות ודרך ארץ. אין בעולם שמעון. אין אבא. אין יותר יפה מזה.
אומרים רבותינו, וככה כותב הרבי הקדוש מקוצק, ואומר, מה שעושה מעשיך הטוב, לא עושים 70 שנה של מילים טובות. איך אומרים בחוץ? דיבורים כמו חול, ואין מה לאכול. אתה לדבר יודע. בוא נראה אותך עושה. בשטח, רסמי. אומר הרבי מקוצק, אתה יכול 70 שנה, רבי ישראל, לדבר. תדבר יפה, ות... איך שאתה יוצא החוצה? אתה כבר לא הרב בשיעור, אתה כבר רונן הרגיל. מישהו מרגיז אותך, יורק עליו. נהג עליו לא יפה. אומר הרבי מקוצק, לא שווה כלום. יותר שווה היה שלא תדבר, שלא תהיה רבי, שלא תהיה כלום. אבל אם יבוא לך מקרה של ניסיון, או התנהגות של בן אדם לחברו, והתנהגת כמו בן אדם, דע לך שזה יותר מכל הדרשות שדרשת בעולם. אתם מבינים כמה ערך יש לה, למי שברא את כולנו? כמה ערך יש לכבוד של בן אדם לחברו? כמה כבוד יש לעזרה לזולת? כמה כבוד יש, כמה הקדוש ברוך הוא, כמה ערך יש ללימוד תורה? ולא לימוד תורה הפנאטי, הקיצוני, הטרולולולו של הכתות והשגעונות וכל ככה הקיצוניים המשוגעים ששורפים כל חלקה טובה בעולם. לא. התורה האמיתית של הקדוש ברוך הוא. מה שציווה אותנו וציוו אותנו בשם אבות, בשם אבינו שבשמיים רבותינו שאמרו שהתורה משולה ללחם, לכן כתוב יכלו בלחמי, אבל יש משולה במים, שתו יין במסכתי. זה שאתה לומד תורה זה טוב, זה כמו לחם, זה אוכל, זה יסביע אותך, זה יסביע, לחם מסביע. מה, שבע מני דגן, לא כמה. אתה אוכל לחם, אתה שבע. יש אנשים אוכלים 400 סטייקים, הוא לא כל כך שבע. סתם ניפח את הבטן, לא שבע. אבל מה, אוכל פה כיכר לחם בשש שקל? שבע, נכון? אבל אומרים רבותינו, זה שאוכל לחם, זה לכו יאכלו, זה תאכל. אבל תזכור, אם תאכל לחם, לא תשתה מים, תיחנק. אתה תהיה שבע, בלי מים תיחנק. מפה נאמר, שלומד תורה ולא מקיימה, כאוכל לחם ולא שותה מים. אתה אוכל לחם, לא שותה מים, מה זה שווה? אדם באמצע הלילה, פתאום עולה לו חנק. הוא מבקש מה? לחם. מה הוא מבקש, רבי שמעון? מים. למה? מים? רפואה. ומהי רפואת הנפש והגוף בעולם שהקדוש ברוך הוא מחיה בה את האדם? התנהגות של בן אדם. מה זה התנהגות של בן אדם? איפה היא כתובה? בתורה. איפה בתורה? באיזה לימוד של התורה? במוסר. אתה לומד שיעורי מוסר? אתה לומד איך להיות בן אדם? פותח ספר איך לעבוד על המידות הרעות שלך? איך לשבר את התאוות שלך? איך להתנהג כלפי אחרים בשעה כזו או אחרת, ברגעים כאלו אחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם למדת מעט תורה, והתנהגת לפיה, שווה לי היה להביא אחד כמוך בעולמים. היה לי שווה. למד תורה וידע תורה כמשה רבנו, ולא נוהג במידת המוסר דרך ארץ וללא ערכים, כל התורה שלו לפחים. לפח השפעה. משה רבנו, תהיה משה רבנו בידיעה. הלכות הלוך ושוב אתה יודע, מעיף באוויר, הכל בעל פה. המוח שלך קומפיוטר. אבל עובר לידך מישהו שאתה לא כל כך מסמפת, אתה מתחבא, אתה לא אומר לו שלום. יש לך ידיעה של משה רבנו, אבל אתה מקסימום מוזס. אתה מוסה. אתה מושון. דוד שלך זה סלבדור. תעמוד שהקלה נכנסת, בול. האשכרה אבו נפחה הטמבל, זה מה אתה. יאללה, אתה צריך כל היום, כל מות תורה לראות לך אגב בסנוגר. אבל דוד, זהו, יאללה. אתה לא בן אדם, אתה לא בן אדם. אתה לא בן אדם.
מה זה שווה כתר לבנה? הכל אתה יודע. בעל פה, רבי, הוא היה בעל פה. הוא נראה לך מסודר, וזה פעוד את הרצפה, והוא יו, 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 כל היום. לך שחק יו, יו, אומר הקדוש ברוך הוא, מי ידע זה? לך תקנה את איך זה נקרא, איך זה נקרא, תמגוצ'י. זה אומר, קנדי קראש. אני משדרג את הדור, כן? לא, אבל ביטול תוירה! ביטול תוירה! תבטל תורה כפרה, תבטל! תבטל לפני שאני אבטל אותך מהעולם, תבטל! עדיף לך ביטול תורה מאשר לבטל אנשים אחרים. למה אתה תדע לך בעולם תורה, אתה תבטל את כולם מהתורה. יראו אותך ככה, יגידו, מי זה בן... מי צריך בן תורה? אני גאה בבן שלי החילוני. לא ככה רבי ישראל. אז... אם אתה... אומר רבי צדוק, אומר, אם אתה בן אדם, אל תירדם, צריך אותך בעולם. אם את גם צדיקה, מה זה גם צדיקה? אם את צנועה ומכוסה ועיניים למטה ו... אתה יודע, לפעמים אתה רואה ילדות, אין להם קשר לדת. גדלו בבית פרימיטיבי. גדלו בבית שמור, שומרני. ואתה רואה ילדה כזאת ככה עם העצמה, ככה, קוקייה ככה, הולכת לחנות ירקות, קונה בירקות, הוא מסתכל עליה, ילדה יפה, לא מרים העיניים. נותן את העודף, הוא אומר לה, את העודף, היא אומרת, אם אפשר שישים את העודף פה, בצד אני אקח. אני לא רוצה להעביר מיד ליד, לא רוצה שתיגע בי. רבי נתנאל, זה יפה, צדיק. הלוואי על כולנו בנות כאלה, אמת. הולכת ברחוב, רואה איזה זקנה, גברת, אני יכולה לעזור לך עם הסלים שלך? אוי, איזה תודה, את השם ישמור אותך, כפרה עלייך, השם יברך אותך, כל הברכות עלייך. במשך 20 דקות שהתעלכה מהבית עד לחנות הזה, עשתה רק טוב. אם אתה רואה מהצד כזו, ואני אומר לך לא דתייה, מה אתה אומר לי? הנה, אתה רואה גם לא דתיים טובים, נכון? ואם הייתה דתייה, מה היית אומר לי? הנה, תראה מה עושה הדת, כמה טוב להיות דתי. תסתכל מה כותב. בוא סתכל מה כותב הרב הקדוש מקומרנה. והוא כותב, אם יודע אדם נפש בהמתו, הוא יודע מה הבהמה שלו, הוא יודע איפה הוא לא בסדר, ויודע אותו אדם כמה טוב יש בו ומודע למעלותיו, אני יודע מה המעלות שלי, ויודע שמעלותיו טובות לזולתו, מי ייתן יהיה קשור בבריתו. אם אתה יודע שאתה טוב, ואתה יודע איזה מעלות טובות יש לך, וכמה אתה חביב על ידי אנשים, וכמה אתה טוב בעולם, אומר הרבי, הקודש מקומרנה, אם היית נראה קשור לבריתו, אם אתה נראה בן תורה, אתה לא צריך לדבר שיעורי תורה. רק תלך ברחוב ואתה תעשה קידוש השם. אבל אם אתה כזה בלי כיפה, אתה תזכה לעולם הבא. אבל פספסת לקדש את שם שם בעולם. אתה פספסת. עובד איתך בחנות, בן אדם, 40 שנה, נאמן לך, אוהב אותך כמו אבא. בסוף באים, אומרים לך, תביא את הבן שלך, אני רוצה אותו לבת שלי. הבן שלי רק בן 15, איזה 15? הוא בן 45! הבנתי שהוא רווק. לא, הוא לא הבן שלי. חשבתי שהוא הבן שלך, איזה בעסה. איזה בחור, הוא ממתק! חשבתי שהוא הבן שלך, לא, אולי הלוואי לי בנים כאלה. אני אם תראה את הבן שלי, בן 15-20, איזה בעיות עושה לי. הלוואי לי בנים כמו העובד שלי. אומר הרב מקומרנה, עורב, ככה מרגיש הקדוש ברוך הוא. עד שיש לו מישהו טוב, לא רוצה להיחלל מבניו. אתה אדם ישר, הגון, אתה תקבל על זה שכר. שכר גדול! אבל יהיה לך על זה בעיה קטנה, מה יגידו? הישר הזה לא דתי. ואם היית דתי ישר, היית מקבל על זה הרבה הרבה שכר. למה? היית נקרא מקדש השם ברבים. לא רצו לעלות יהודים לארצות הברית. לא רצו. רבי שמעון לא רצו. אז בעלי אחרי השואה לא רצו. לא רצו אבא, לא רצו. היה את הנשיא טרומן, אם אני לא טועה. טרומן. לא רצו לעלות. אמרו לנשיא 20 ומשהו חבר'ה, אמרו, לא מעלים פה יהודים! יש לנו פה מספיק יהודים, כולם נוכלים. האף הגדול הזה, נוכלים. אחד מלווה, אחד סוחר, אחד צער, אחד כותב עציצים, עושה מרדר, לא, חלאס, מי צריך את היהודים האלה? כולם סוחרים, כולם לינקונן, ושעזוב אותך, אומר לו. אתה תביא אותם לפה, יהיה פה, אל פצ'ינו, מה זה?
באו אליו כמה אנשים, מה אמרו לו? אמרו לו, מחילה, תקשיב לנו, עצה שלנו, מה שאומרים לך ליהודים, זה לא נכון, זה יותר גרוע. סוחרים בגופות, עקצנים, צ'קים, נוכלים. לא דיבר טרומן. אמר, עכשיו אני יכול לדבר? אמרו לו, כן. אמר, נתתי לכם זמן, הרבה זמן על השעון. נתתי לכם too much time. Now? אני רוצה ספיק. אמר, אני, יש לי 3 עובדים במשרד. have kippa. יש להם kippa על הראש. never! השארתי מולם כספות ומסמכים, בחיים לא שיחקו עם זה. אישה עברה לידם, אישה יפה! לא הרימו עיניים, אתם אומרים איזה יהודים, תעלו את כולם לכאן. כל הכוללים, כל הישיבות, כל המניינים, כל הבתי כנסת, כל החרדים, כל הדתיים, כל היהדות בארצות הברית שייכת לשלוש יהודים שעד הם יודעים מהם. למה? היה להם כיפה. אתה התהלכת בעולם קדוש. אתה עשת לי שם טוב. יש איזה רב שניצול שואה. הוא אמר, קשה להבין את האנטישמיות. קשה להבין איך ככה עשו לנו. הכל מת השם. אומר, ושאני נזכר בתקופה שלפני השואה, אני קצת יכול להבין, למה התאכזרו ליהודים. הוא אומר, זה קשה להגיד, אני לא אומר את זה בשמך שלום. הוא אומר, אני לא, אי אפשר לקבל שואה. זה רבותיי. זה השם ירחם. אנחנו בוכים כל יום. כל שנה אנשים עושים יום השואה, אבל כל יום בוכים. ניצול שואה, אמר, ניצול שואה, לא רונן שאולוב שרוצה לשכנע אתכם להיות בני אדם טובים יותר. לא אני, חס ושלום. ניצול שואה אמר, קשה לקבל את השואה. אבל להבין את השנאה שהייתה מעט ליהודים אני יכול להבין, זה מה שהוא אמר. למה? כי היהודים שם התנהגו בצורה שלא יהודית. הורידו מזוזות, מכרו חזיר, התחילו ללכת לעשות מופעים כמו הגויים, עקיצות, הלוואות בריבית. יהודי לבא לגוי בריבית. להלכה, אם ניכנס להלכה, יש מקומות שזה מותר. כתוב, לא, לא, לא תיתן נשך לאחיך. אבל משום שנאה ואיבה לא מלווים גם לגויים. הלוו לגויים, התקוממו כמה גויים, אמרו היהודים כאלה עם האף הגדול. ככה קראו לנו, האף הגדול. האף הגדול שאוהבים המון. תמיד אומרים, יהודי שווה כסף. הוא אומר, אני לא מבין את השואה, הכל מת השם, כן? אבל אני יכול להבין את השנאה שהייתה ליהודים, התנהגו לא יפה. אתה עם כיפה? תייצג את השם. אתה מתנהג יפה? שים כיפה, כדי שיהיה ייצוג יפה להשם. נכון, בכל תחרות יש זוכה, נכון? מה בא לך שהזוכה יהיה תמיד? שייך לאיזה מדינה? ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, תמיד הוא שהזוכים בכל התחרויות בעולם, יעני, מי האדם הכי טוב, מי האדם הכי נדבן. לא חפת לי מפרס נובל. מי הכי גאון? לא צריך גאונים. אם היה תחרות מי האדם הכי רחמן, הייתי רוצה שמבנה יהיו. זה הכבוד שלי. זה השעשוע שלי. זה זכה באליפות, זה הרים צלחת, זה יורו ליג, זה חרטה ליג. לא, זה לא, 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 לא. אומר, אני בא, אברהם בלונדון יודע, מנצ'סטר זוכה שנה אחת, צ'לסי שנה שנייה, אני לא בקיא שם ב-10 שנים האחרונים הולך, אבל מנצ'סטר סיטי, יש שם איזה אחד... אומר, הקדוש ברוך הוא, זה את הזאתי, איך קוראים לה זאת? הבת 345 מבריטניה, אותה זה מעניין מי הזוכה. את הנסיך צ'ארלס, זה מעניין. אני לא. אני, מעניין אותי, מה מדברים ברחוב? מי מתנהג הכי יפה? אם זה שהתנהג יפה הוא יהודי, איזה שמחה יש לי. ואם הוא יהודי עם כיפה, הוא שם לי, איך כותב? הרבי מזלוטשוב, יהודי שמייצג את יהדותו,
כסם, כתר על הקדוש ברוך הוא. שיש לך כיפה על הראש ויפה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לקחת מלך ולשים עליו כתר. את רוצה שיהיה לי נחת? את כבר לבושה צנוע, את כבר מתנהגת כמו שצריך. עכשיו רק תהי שייכת לדת, תהי שייכת לבורא העולם, שיגידו כמה יפה הדת של בורא העולם. תראה, אפילו הרוחות נהיו עזות. יוצא לתדלק, אתה עם כיפה. הייתי לפני כמה ימים, נסעתי לבחור כמו הילד שלי, אני אוהב אותו אהבה גדולה, לא מתבייש. אלישע כפרה עליו, נסעתי אליו לצפון. עצרתי תחנת דלק 20 דקות לפני שאני מגיע לבית של אלישע. נסענו, עשינו טיול קצת בקברי צדיקים. אני יוצא, הפאות שלי תמיד שאני לבד, אני מסריג או איזה קפוץ' ככה, ככה מה שאתה יודע, יעני על אזרחי. מדי בית, אבל כיפה על הראש, כיפה גדולה בן פורת. רואים גם בחור שחור לבן, עם כיפה, זה בטח לא עורך דין. יצאתי, תדלקתי. היה לי באוטו בקבוקי מים. ההוא היה בלי מסכה. בתחנה הדלק היה מישהו בלי מסכה, איזה משהו של איזה קיבוץ, מושב, משהו, אתה רואה אוטו של מושב. משהו, פריגת, פריגנך, אני יודע. אמרו לו, נתנו לי להיכנס, אמרתי לו, מה אתה רוצה? אני אביא לך מסכה, אני אביא לך, לא, לא משנה, רציתי כולה בקבוק מים. אמרתי, כפרה עליך, תמתין, יש לי פה שישיית מים קרים. אני לא אשתה אותה, בוא שתה איתי חצי חצי, נתן לך בקבוק, שתיים, כמה שאתה רוצה. הסתכל עליי, אמר לי, כמה זה עולה? אמרתי לו, כמה זה עולה? חיוך, תן חיוך זהו. אמר לי, וזה אמיתי? אמרתי לו, תצבות את עצמך, תראה, זה לא חלום, מה אני אגיד לך, מה זה אמיתי? נכנסתי, הבאתי לו שתי בקבוקי, מי עדן, קרים, הבאתי לו. נתתי לו ככה, עם היד, ככה, קורונה, אסור חבק. אמרתי לו, שייך הדרך אצלך, ואם תרצה גם מסכה, יש לי. אמר, לא, לא, זה בסדר. נכנסתי לאוטו, הוא כזה הסתכל עליי, כזה... כאילו, יש גם דתיים בני אדם. יעני, יש גם טובים ביניהם. אבל מה גרמתי לו? בהתנהגות. זה לא ישמע שיעור שלי. זה לא אברהם, זה לא אדרי, זה לא משפחת אדרי. זה לא ישמע, זה תשים לו דיסק, אה? יתרום אותו, יזרוק אותו לפח. איך אתה משיב אחד כזה? בוא, קח בקבוקי מים. כמה זה הולך, יוח? אחד כזה יש לו עירור תשובה. אחד כזה גרמת לו להבין, רגע, רגע, לא כל הדתיים יורקים על ילדות, לא כל הדתיים עושים פדיונות, לא כל הדתיים נוחלים, לא כולם דוחפים את היד למקומות אסורים, יש גם דתיים טובים. איך? שעשית מעשה טוב. התנהגת בדרך שהקדוש ברוך הוא אומר, זה עשה איתי ברית. אם עכשיו תשמע בן אדם, ילד נולד, לא עושים לו ברית. רבי שמעון, אתה תיקש או לא? אמת. רבי שמעון, יהיה בך כעס? למה? אתה לא אבא של הילד, אבל אתה תיקש. למה? לא עושים ברית לילד, נכון? ושעושים ברית, מה הוא נחשב? נכנס לבריתו של אברהם אבינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אומרים רבותינו, כשם שאב מכניס את בנו לבריתו של אברהם אבינו, כך במעשה טוב שעושה אדם בפרסיה, מכניס עצמו לבריתו עם הקדוש ברוך הוא. כשעושים ברית, אז עכשיו אומרים, הנה, הוא יהודי. הוא, הורדנו לו את האורלה. וכשאתה עושה מעשה טוב עם אנשים בחוץ, אתה מוריד את האורלה ממנו. אתה גורם לו להבין שיהדות זה דבר יפה. את הולכת ברחוב כמו רבנית. אבל יש לך פה, אללה יסתר.
את גורמת לכולם להגיד, תראי את הדתייה הזאת, עדיף להיות כמוני, לא לבושה כמוה, אבל אני אומר, צודקת, אבל היא צודקת. אבל אבא שסובל מהילדים שלו קצת, או לא אחי, החינוך הדור הזה, זה משוגע לגמרי, הדור הזה משוגע. ואז אתה רואה ילד בן 16, רואה את אבא שלו נעמד. אבא, מה נשמע, איך אתם מרגישים? אין, איך אתה? איך אתם? אבא, להכין לכם תה? אבא, רוצים גיגית מים לרגליים? כשעומד לידך מישהו שהוא מכיר אותך בדיוק 4 דקות. יכלת לדרוש לו 40 שנה, לא היה מתחזק. הוא מסכן, עובר עם הילדים שלו יסורים בבית. יש לו אותם ילדים באותו גיל. הוא רואה איך הילדים שלך מתנהגים, הולך הביתה, אומר לאשתו, תקשיבי טוב, מהיום ספרי אותו כל הראש פה, אל תגיעי. מה קרה? אני רוצה ילד כמו של ההוא. וואלה, בואי תראו איך הוא מתנהג. אומר הקדוש ברוך הוא, מקדש את שמי על פי מעשיו. אתה מקדש את השם על פי המעשה. שנאמר, מעשה האדם, מעשיך יקרבוך, ומעשיך ירחקוך. לפי המעשים, כך אתה מתקרב או מתרחק. זה השיעור שלה. איך אמר זיכרונו לברכה זוהר ארגוב, איך יש לו שיר? להיות אדם. להיות אדם. יש לנו מינוסים. כולה, אני הכי, מינוס הכי גדול אני, ואני הכי, מלא המינוסים. אבל פלוס אחד אומר הקדוש ברוך הוא שיהיה לך. אם אתה כבר עם כיפה זה פלוס ענק. נראה בן תורה זה פלוס גדול. אבל אם אתה הולך ברחוב ועושה פלוסים לאחרים, זה הפלוס הכי גדול בעולם. כי אם אתה נראה בן תורה, אתה עושה מינוסים לאחרים. כל מה שאתה נראה זה המינוס הכי גדול, זה הבור הכי גדול. לך תחסה אותו מחר. גדול לעולם. באה אישה, התיישבה לידם בספסל, עד שהוא נח, עשה הליכה, מבוגר. התיישבה לידו. 4 דקות ישר. היי, שלום. שלום. יס. נו, יס, יס. אוף קורס! אחרי 4 דקות, 5 דקות, נחתי, אני חייב להמשיך לרוץ. בחיים לא רץ, התחיל לרוץ, כאילו היה באמצע ריצה. למה? לא לפגוע בה. לא להראות איזה צדיק אני, לידי לא יושבים! אני צדיק! מה גרמתם הצדיק הזה? להראות לה, אני יותר תומך, את מלוכלכת, את טמאה, את פויה, את איכסה, את... מה? מה? זה נאמר, אל תהיה צדיק מדי. תהיה אדם מדי. מה, עברת העבירה שהיא ישבה? למה, אתה באת לשבת לידה? לא. היא התיישבה לידך. היא התיישבה לידך, היא לא מבינה. מה, נגעת? הסתכלת? לא. רק היית נעים הליכות. ותפסת לך את ה... קמת, בחוכמה. מה עשית? לא עברת עבירה, קידשת שם שמיים, ואולי גם איפשהו הבאת לה להבין כמה יהדות יפה, אם היא יהודיה, ספק אם לא החזרת אותה גם בתשובה. להיות אדם. להיות אדם. שלא נשכח אף פעם, בן אדם, מה לך נרדם? קום. אם אתה לא קם להיות אדם, תישן. אבל אם אתה בן אדם, ואתה בן אדם שעושה שם טוב לאדם, קום, אל תישן. תהיה כמו דוד המלך, תישן 20 דקות. חצי שעה, קח עוד שעה, חלס. כמו הגאון מווילנה, חצי שעה, חצי שעה, שעתיים, שעה וחצי ביום, חלס. למה? הגאון מווילנה איפה לא הולך, גויים היו מתים עליו, מתים עליו. מתים עליו. למה? בן אדם. אחד כמו, אל תישן, אתה עושה לי שם טוב. משפחת אדרי, השם יברך אתכם. אמן. ייתן לכם רפואה, חיים וישועה ונחמה. אמן. כל אשר תעשו, קדושה ותרע תצליחו. השיעור הזה לכל המשפחה, ובמיוחד לאח, לבן, אברהם שנמצא בלונדון, שתרם את השיעור הזה, וכמוהו תרם עוד 4 שיעורים, שיהיו בהמשך בעזרת השם. אני מודה לכם על הנתינה, על הבן אדם שבכם.
על ההקשבה. שבת יעוף שלי. אני הקשבת, ממש הקשבת. ישראל, אני מבין לפי הבעות פנים שנהנית. לגמרי. נתנאל, החיוכים שלך מכרו אותך. רבי שמעון, עם כל התנודות האלה, אני יכולתי לפני 10 דקות כבר ללכת, הייתי כבר, יצאתי ידי חובה. כבוד הרב, בעלת הבית שהיא ארגינה את השיעור הזה ואת כל הדברים. של מי הבית? מה השם? זהבה בת ג'רמן. זהבה בת ג'רמן. הקדוש ברוך הוא יברך אותה לרפואה וחיים. שבעלי השולחן הזה והאוכל שיש פה, בעלי הבית, בעלי אכסניה, כולם יהיו ברוכים מפי עליון. אני מודה למזמין הערב שכרגע רואה בשידור לייב מלונדון את השיעור, אבי אהוב שלנו, שירבו כמותך בישראל, ושבעזרת השם תמשיך להגדיל תורה ולהדיר, והלוואי שיהיה לנו כל יום כמו היום, שתי שיעורים במינימום. איזה שמחה בנפש יש שתי שיעורים, איזה שמחה בנפש שאתה הולך ממקום למקום. איך כתוב על אברהם? לך לך, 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 לך. למה אומר אלוקים לך לך? למה לך לך? אני יודע לאן שלא תלך, תלך במקומות טובים, ואין יותר טוב משיעורי תורה. אז בזכות אנשים כמו הבן, האח, אפשר ללכת למקומות של תורה, אפשר להיות שיעור תורה, אפשר להיות בגדר לזכות הרבים. נכון, אנחנו איפה, אנחנו איפה אברהם, איזה אברהם, בקושי א' של אברהם, איזה אברהם, איזה לך, בקושי הולכים הכל באוטו, אבל בגדר, בדור שלנו, לך לך להיות שיעור. בזכות מי? בזכות אלה שמזמינים. אלה אברהם אבינו, לא אני. ועל שמו של אברהם, ככה לך לך אברהם. לך, לך לעוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור, עליי, רק מה? תעשה שיעור תורה בלייב. הנה, והיום אנחנו ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, להוציא אנשים מהגיהנם. חסר רק ערוץ 2. חסר רק ערוץ 2. רגע, הוא יברך את הילדה. כן. אודליה בת זהבה, שייתן לה רפואה. אודליה בת זהבה, רפואה וחיים, אמן ואמן. בן שלי הרב, אם הרב אפשר. מה באהבה כפרה עליך? מה, מה השם? רפואה לבן שלך, מה השם? אליה בן שירן. אליה בן שירן, רפואה וחיים ובשורות טובות תמיד. אמן. אני מודה לכם על השיעור. מי שרוצה להזמין שיעורים 050-63-222-63 בשעה 10, היום. אולי טיפה באיחור של כמה דקות, אבל אני מאמין שבעשר מתחיל הלייב מהעיר לוד, אז מי שרוצה להצטרף לשיעור, אני מאוד אשמח. אני אוהב אתכם, משפחת אדרי. אמן. כשמכם וכשם אמן. המשפחה אמן. שלכם. אמן. בין הקרובים אליי זה שי אדרי מטירת הכרמל, שאוהב ליבי. אמן. אז כשם המשפחה שלכם, כשמכם פה, השמות של התורה, שכבר הקראנו אותם מקודם, רבי שמעון ורבי נתנאל ורבי ישראל, יעקב הוא ישראל, שבתאי השתבח שמו לעד, רבי שבתאי, אני מודה לכולכם, בעלת הבית, בעלי השיעור, ברוכים תהיו כל הברכות שבתורה, אמן ואמן. בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צרן, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.